טוב, בשאלה הזו יש לנו טרפז שווה שוקיים AD שווה ל-BC. נתנו לנו גם ש-BE, כן, חוצה את זווית B. אז סימנתי את זו אלפא וזו אלפא. חוצה את הזווית, הם שוות ביניהם. אלפא, אלפא. וכמו כן, BE מקביל ל-AD. BE מקביל ל-AD. כן, צריך למצוא את זוויות הטרפז. A, B, C, D. אז בואו נראה איך אנחנו מוצאים את זה. מקביל AD. כן. סימנו את זווית B, כן? זווית B1 שווה ל-B2, סימנו אותה באלפא. מה אנחנו יודעים על B, A, B, E, D? A, B, מרובע A, B, E, D, שהוא מקבילי. ולמה? יש לנו את הזוג האלה של הצלעות שהן מקבילות, כן? כי זה טרפז. טרפז, הבסיסים מקבילים. אז D, E מקביל ל-A, B. A, D מקביל ל-B, E, זה נתון. נתון לנו. ולכן מרובע שזוג צלעות נגדיות שלא שוות, מקבילות, סליחה, מקבילות, הוא מקבילית. מה אנחנו יודעים על מקבילית? זוויות נגדיות שוות. יש לנו B1 פה אלפא, אז הנגדית שלה זה D, וגם היא תהיה אלפא. מה מזה אני יכול ללמוד על זווית C? אני יכול ללמוד שזווית C היא גם אלפא, עם שולש ושוקיים, זה הטרפז ושוקיים, זוויות הבסיס שלו שוות. אז זו אלפא וזו אלפא. אוקיי, אז בואו נסכם, זו מקבילית כי צלעות נגדיות מקבילות זו לזו, ולכן זוויות נגדיות שוות במקבילית, אז זו גם תהיה אלפא, וזוויות בסיס בטרפז ושוקיים, אז זו גם אלפא וזו גם אלפא. זווית B זה שתי אלפא. בואו נראה לזווית A. בואו נהפוך רגע את הסרטוט, נסתכל עליו מהצד הזה, כן? מהצד הזה, ונראה, זה AD מקביל ל-BE. אז הזווית הזו, B1 ו-A, מה הן מקיימות ביניהם? הן מקיימות ביניהם את היחס זוויות מתאימות. זוויות מתאימות, זוויות משלימות ל-180. כן? זוויות מתאימות משלימות ל-180 בין מקבילים. אז אם זו אלפא, זאת תהיה 180 פחות אלפא. עכשיו מה שנשאר לנו לסכום את כל הזוויות בטרפז, ביחד זה נותן לנו 360 מעלות, סכום זוויות במרובע, כלשהו שוות 360 מעלות. אז בואו נעשה אלפא ועוד אלפא ועוד שתי אלפא ועוד 180 מינוס אלפא, כל זה שווה ל-360. A, B, C, D שווה 360, שתי אלפא ועוד אלפא ועוד 180 מינוס אלפא ועוד אלפא שווה 360. נצמצם, נפתור, נקבל ש-3 אלפא שווה 180, נחלק ב-3 את המשוואה ונקבל שאלפא שווה 60. אלפא שווה 60. טוב. בסעיף ב' אלפא שווה 60, אז בעצם אנחנו כבר יודעים את כל הזוויות, כן? אלפא שווה 60, אז B זה שתי אלפא, זה 120, זווית C זה אלפא, זה 60, זווית D זה 60, כי היא גם אלפא, זווית A היא 180 מינוס אלפא, אז 180 מינוס 60, אז 120. כן. בבית, הוסיפו לנו נתון, אוקיי, ורוצים שנמצא את היקף הטרפז. בואו נראה את הנתונים. נתנו לנו ש-DC שווה 10, ונתנו לנו עוד דבר, DC שווה 10, ו-AB שווה 6. AB שווה 6, ו-DC שווה 10. אז נשאר לשחק עם המספרים, בואו נראה.
DC שווה 10 ו AB שווה 6. זוכרים, אמרנו AB, ED זה מקבילית. מקבילית, הצלעות הנגדיות שוות, אז לכן גם DE שווה 6. DE שווה 6 וכל זה 10, אז EC זה 4. עכשיו, בסעיף הקודם ראינו שזווית B1 פה שווה אלפא שווה 60, וגם זו C שווה 60, לכן זו אין לה ברירה, סכום זוויות במשולש 180 היא גם 60, כן? אז יש לנו 60 פה ב-B1, ב-C גם 60, וב-E הזו, E1 נקרא לה, גם 60. אז יש לנו בעצם פה משולש שווי צלעות, במשולש שווי צלעות כל הזוויות שוות, והן שוות ל-60. אז זה משולש שווה צלעות, אז אם גילינו שזה EC זה 4, אז גם BC 4 וגם BE 4. עכשיו, עוד פעם חזרנו למקבילית הזו, AB, ED, הוכחנו בסעיף א' שהיא מקבילית, אז הנה צלעות נגדיות שוות, BE שווה ל-AD, 4 ו-4. אז בעצם קיבלנו פה את כל המספרים, אז יש לנו היקף 6 ועוד 4 ועוד 6 ועוד 4 ועוד 4. שווה ל-24. אוקיי? מה שחשוב בסעיף הזה, לזכור שיש לנו פה מקבילית, אז הצלעות הנגדיות שוות, אלה, וכמו כן, להבין שהמשולש הזה יש בצלעות. למה שווה צלעות? אתם רואים פה אלפא, זו אלפא, ואלפא היא 60. אז 60, 60, גם זו 60, משולש שכל זוויותיו 60, הוא משולש שווה צלעות. טוב, זה הפתרון של השאלה. אתם יכולים להשאיר לי בתגובות שם של ספר, מספר עמוד, מספר שאלה, ואני אפתור את התרגיל ואעלה לכם את זה בו ביום. אז יאללה, ביי.